בדוגמה הבאה נביא לידי ביטוי את כל העקרונות שראינו עד עכשיו. שני גופים נעים אחד לקראת השני. המרחק ההתחלתי ביניהם הוא 100 מטר. לגוף הראשון שנקרא לו גוף א', מהירות התחלתית 0 ותאוצה 10 מטר לשנייה בריבוע. לגוף השני שנקרא לו גוף ב', מהירות התחלתית 20 מטר לשנייה והיא מהירות קבועה. כלומר לגוף אין תאוצה. נרצה לדעת לאחר כמה זמן הגופים ייפגשו ובאיזה נקודה הם ייפגשו. על מנת שנוכל לתאר באופן כמותי את הבעיה, כלומר לכתוב תנאי התחלה, אנחנו נעזרים במערכת צירים. באופן שרירותי נגדיר את נקודת ההתחלה של רכב א' כ-0 ואת נקודת ההתחלה של רכב ב' כ-100, ואת הכיוון החיובי נסמן ימינה. יכולנו לבחור מערכת צירים הפוכה לחלוטין והתוצאה לא הייתה משתנה. תנאי ההתחלה נכתוב רכב א' ורכב ב'. עבור כל אחד מהרכבים נרצה לכתוב את המיקום ההתחלתי, המהירות ההתחלתית והתאוצה. המיקום ההתחלתי של רכב א' הוא פשוט 0. המיקום ההתחלתי של רכב ב' הוא 100. המהירות ההתחלתית של רכב א' היא 0, והמהירות ההתחלתית של רכב ב' היא 20 מטר לשנייה, אבל נשים לב, ה-20 מטר לשנייה האלה הם שמאלה, כלומר מינוס 20 מטר לשנייה. כיוון התנועה הוא נגד הכיוון החיובי שבחרנו. מינוס 20 מטר לשנייה. התאוצה של רכב א' היא 10 מטר לשנייה בריבוע. והתאוצה של רכב ב' היא פשוט 0. כלומר, רכב ב' נע במהירות קבועה. נתחיל מלנסות לקבל איזושהי אינטואיציה לגבי נקודת המפגש והזמן שיעבור עד שהגופים ייפגשו. אילו רכב ב' היה נע במהירות הקבועה 20 מטר לשנייה במשך 5 שניות, הוא היה עובר את כל ה-100 מטר. כי מהירות קבועה של 20 מטר בכל שנייה, במשך 5 שניות בסך הכל נגיע ל-100 מטר. עכשיו, היות ורכב א' בזמן הזה מתקדם לעברו, בוודאות זמן הפגישה יהיה קטן מ-5 שניות. רכב א' מפתח מהירות. הוא מתחיל ממהירות 0, והמהירות שלו הולכת וגדלה. אחרי 2 שניות, המהירות של רכב א' היא 20 מטר לשנייה. אבל נשים לב, רק אחרי 2 שניות המהירות של רכב א' היא 20 מטר לשנייה. במהלך 2 השניות הראשונות המהירות של רכב א' כל הזמן הלכה וגדלה. אילו הוא במהלך 2 השניות הראשונות היה נע במהירות של 20 מטר לשנייה, הוא היה עובר סך הכל 40 מטר. ורכב ב' גם הוא היה עובר 40 מטר. זאת אומרת שאחרי 2 שניות בוודאות הרכבים עדיין לא נפגשים. אם כך, הרכבים נפגשים בוודאות בזמן שקטן מ5 שניות וגדול מ2 שניות. נוכל לשים לב, לפי החישוב שעשינו, שהזמן הזה צריך להיות גדול אומנם מ2 שניות, אבל לא הרבה יותר גדול מ2 שניות, משהו בסביבות ה3 שניות. נקודת הפגישה היא נקודה שבה ה-x'ים שלהם שווים. כלומר, אם נכתוב ביטוי עבור מיקום הגוף כתלות בזמן לרכב א' ומיקום הגוף כתלות בזמן לרכב ב' ונשווה ביניהם, זאת תהיה נקודת הפגישה. מיקום הגוף כתלות בזמן של רכב א', x כפונקציה של t, שווה ל-x0 של רכב א' ועוד v0 של רכב א' כפול t ועוד חצי תאוצה של רכב א' כפול t בריבוע. x של t שווה עבור רכב א' שווה ל-0 ועוד 0 ועוד חצי כפול 10 כפול t בריבוע. כלומר, x של t של רכב א' שווה בסך הכל 5t בריבוע. באותה מידה נוכל לכתוב את הביטוי למיקום הגוף כתלות בזמן עבור רכב ב'
שווה ל-x0 של רכב ב' ועוד v0 של רכב ב' כפול t ועוד חצי כפול התאוצה של רכב ב' כפול הזמן בריבוע. מיקום הגוף של רכב ב' הוא שווה ל-100 מינוס 20 כפול t. נשים לב שאין לגוף תאוצה בכלל. עכשיו קיבלנו אם כך ביטוי למיקום הגוף כתלות בזמן לרכב א' ומיקום הגוף כתלות בזמן לרכב ב'. בואו ננסה להבין מה יש לנו כאן. אחרי שנייה אחת, המיקום של רכב א' הוא 5. רחוק מאוד. אחרי 2 שניות, 2 בריבוע זה 4, כפול 5 הוא במרחק של 20. אם נסתכל על רכב ב', הוא מתחיל בזמן t שווה ל-0 להיות ב-100, ואם נציב כאן t שווה 1, זה 100 פחות 20, כלומר הוא מתקרב, הוא נמצא בנקודה 80. זה המשמעות של המהירות השלילית, כלומר הוא הולך נגד הכיוון החיובי. אחרי 2 שניות, יש לנו כאן 100 פחות 20 כפול 2, כלומר הוא נמצא במרחק של 60. הרכבים מתחילים להתקרב אחד לשני. נשווה את המיקום x כפונקציה של t של רכב א' עם x כפונקציה של t של רכב ב', וכך נוכל למצוא את הזמן של הפגישה, כי זה אומר שני הרכבים היו בדיוק באותו x, כלומר באותו מקום. 5t בריבוע שווה ל-100 פחות 20t. קיבלנו משוואה ריבועית. 5t בריבוע ועוד 20t פחות 100 שווה ל-0. למשוואה הריבועית הזו יש 2 פתרונות. פתרון ראשון, מינוס 6.89, ופתרון שני, 2.89. כמובן, אין לנו זמן שלילי, ולכן הפתרון של מינוס 6.89 לא פתרון פיזיקלי. הזמן שעובר עד שהגופים נפגשים הוא 2.89 שניות, שזה פחות או יותר זהה לזמן שחשבנו. חשבנו על משהו שגדול משתי שניות, לא הרבה יותר גדול משתי שניות, ובוודאות קטן משתי שניות. עכשיו נמצא באיזה נקודה הגופים נפגשו. בשביל למצוא את נקודת המפגש, אנחנו נציב את הזמן 2.89 ב-x כפונקציה של t. איזה x כפונקציה של t? לא חשוב. אצל רכב א' או אצל רכב ב', היות וזו נקודת הפגישה, אנחנו בוודאות נקבל אותו x כפונקציה של t אם נציב בו 2.89. אם כך נציב את 2.89 שניות ב-x של רכב ב', 100 פחות 20 כפול 2.89, ונקבל 42.2 מטר. כלומר, שני הרכבים נפגשו אחרי 42.2 מטר מנקודת ההתחלה של הרכב הראשון, של רכב א'. כלומר, זו נקודת הפגישה. 42.2. אם נרצה לתאר בצורה גרפית את התנועה של הגופים, נתאר את x כפונקציה של t. x במטרים כמובן, t בשניות. נקודת ההתחלה של רכב א' היא נקודת ה-0. נסתכל על x כפונקציה של t של רכב א', אז יש לנו 0 ועוד 0 ועוד חצי כפול 10, כלומר 5t בריבוע. ויש לנו בעצם פרבולה שהיא פרבולה מחייכת, 5t בריבוע. קיבלנו התנהגות כזו. אם אנחנו מסתכלים על רכב ב' זה 100 פחות 20t. 100 פחות 20t זה גרף לינארי. גרף לינארי שמתחיל מהנקודה 0, כלומר מהנקודה 100. אם נציב t שווה ל-0 נקבל 100. כלומר אנחנו מתחילים מפה. והשיפוע הוא שיפוע שלילי, מינוס 20. בסך הכל נקבל קו ישר שהולך ויורד. נקודת המפגש היא בדיוק הנקודה הזו, היא הנקודה שבה שני הקווים חותכים אחד את השני. זה אומר ש-x כפונקציה של t של שניהם הוא שווה. זה ה-x הזה. מהו ה-x הזה? 42.2. ומהו זמן הפגישה? זמן הפגישה הוא 2.89 שניות. הנקודה הזו, הנקודה שבה רכב ב' חותך את ציר הזמן, את הציר של t, היא כאשר
רכב ב' מגיע, עובר את כל 100 מטר. הנקודה הזו זה אחרי 5 שניות. מה שכמובן קורה הרבה אחרי המפגש של שני הגופים.